תום את שנת 2011 בסימן 20 שנה למלחמת המפרץ. אנחנו נקדיש את שני ימי העיון הבאים למלחמת המפרץ של 1991, מי שמתבלבל עם המלחמה לשחרור עיראק שהייתה בשנות האלפיים, אנחנו מדברים עד 1991, ובחרנו לטפל בנושא הזה, א', כי זה 20 שנה למלחמה הזו, וגם העמותה לחקר כוח המגן והעמותה הישראלית להיסטוריה צבאית חשבו שזה תאריך הזכור מתאים לנושא, ובמיוחד שבתולדות מלחמות ישראל ערב זו הייתה הפעם הראשונה שהעורף הישראלי הוא עמד במבחן על ידי הטילים הבליסטיים העיראקים מסוג אל חוסיין שנפלו על העורף. וגם אז אנחנו ראינו קואליציה עולמית שמתגבשת כנגד מדינה ערבית במזרח התיכון, כנגד עיראק, והיינו אמורים לראות מה באמת התפקיד והמקום שלנו בקונסטלציה הכוללת הזו. היום אנחנו נקבל הרצאות בעיקר על מה שקרה בצד האמריקאי שגיבש את הקואליציה כנגד עיראק באותה תקופה, וכמובן מה שקרה בעיראק, אבל נרצה באמת לתת דגש יותר, נקרא לזה, להבנות מאוחרות, משמעויות, מסקנות ולקחים, ולכן אני אתחיל בסקירה קצרה על המלחמה, על מנת שהמרצים שאחריי לא יצטרכו להתעסק יותר מדי בפרטי האירוע. בשני לאוגוסט 1990 פלשו העיראקים לכווית. הכוח הפולש היה בעוצמה של 7 דיוויזיות, 4 חי"ר, 2 שריון ואחת של כוחות למבצעים מיוחדים. סך הכל למעלה מ-100 אלף חיילים. בתוך 7 שעות כבש הצבא העיראקי את בירת כווית, את כווית סיטי נקרא לזה, עמדות מפתח במדינה, ולמעשה העמיד את העולם בפני עובדה מוגמרת, כאשר המטרה העיראקית הייתה סיפוח של מה שהם קראו אז מחוז ישן של עיראק, אשר נלקח ממנה במהלך השנים. אנחנו רואים פה את סדאם חוסיין, שליט עיראק דאז, שהוביל את המהלך הזה, ובאמת נראה היה שהוא חושב שלאחר, נקרא לזה, מחאות כאלה ואחרות, הוא יוכל להישאר עם שללו בידו. המענה האמריקאי לעניין הזה היה גיבוש מטות המלחמה, שהיה קודם כל השגת הכוחות העיראקים מכווית, השבת ממשלת כווית הלגיטימית, ביטחון ויציבות במפרץ הפרסי סביב לנושא הזה של זרימת הנפט החופשית, הגנה על חייהם של אזרחים אמריקאים שבאותה תקופה היו בעיראק ובאזור המפרץ, ומיד התחיל מבצע שנקרא Desert Shield, מגן המדבר, אשר מטרתו הייתה מניעת המשך המתקפה העיראקית. היה חשש אמיתי בדרכי הפעולה האפשריות שהמודיעין האמריקאי העמיד בפני הקברניטים שם, שהעיראקים לא יסתפקו בכווית אלא ימשיכו הלאה לכיוון שדות הנפט של סעודיה, והדבר הזה היה סכנה מאוד מאוד גדולה שהאמריקאים חשבו שהם יצטרכו לעמוד בפניה. והם התחילו בניוד עצום של כוחות למפרץ הפרסי, בפעם הראשונה מאז מלחמת העולם השנייה שבוצע כזה מבצע של ניוד כוחות בים ובאוויר למפרץ הפרסי. צבירת הכוח במשך כ6 חודשים מהפלישה ועד מחצית ינואר 1991,
ריכזו האמריקאים כוחות שהגיעו בסופו של דבר ללמעלה מחצי מיליון חיילים. 6 מיליון טון ציוד. ארמיה אחת, השלישית, שכללה 3 קורפוסים ובתוך זה 12 דיוויזיות. 2,400 מטוסי קרב והפצצה, 2,500 מסוקים. כ-3,000 טנקים. המבצע הלוגיסטי הגדול ביותר, כמו שאמרתי, אבל זה לקח להם פי שניים ממה שהם תכננו, כיוון שהסתבר שהעסק הרבה יותר מורכב וקשה מהתחזיות האמריקאיות. אני לא אכנס פה להתפלגות של הכוחות, אבל בעיקרון היו הרבה מאוד כוחות שהיו צריכים קודם כל לבנות תשתית שם, אחר כך כוחות אוויר וכוחות קרקע, וכמובן צי מאוד מאוד רציני שהיה צריך להוביל את הכוחות האלה למפרץ וגם להבטיח את תנועת אוניות המטען שהביאו את כל הציוד והכוחות האלה. האיום העיראקי כמובן היה קודם כל בטילים, טילי אל חוסיין, והוא אמר שיש לו עוד טילים, והוא יתקוף גם את סעודיה וגם את ישראל, כן, אתם זוכרים, אז אמר ישרוף חצי מדינת ישראל וכו' וכו'. זה היה האיום שהאמריקאים ובכלל כל כוחות הקואליציה חששו בו, אבל מדרגה שולית. כמו שאמרתי, החשש העיקרי היה המשך המתקפה לכיוון סעודיה. פקודת המבצע שיצא למתקפה האמריקאית, כאשר הם החליטו לעשות את המתקפה, סופת המדבר, הייתה לחסל את היכולת, העיראקית לייצר, לפרוס ולהשתמש בנשק להשמדה המונית, לחסל את היכולת המתקפתית צבאית של עיראק ולהשיג את כוחות עיראק מכווית. השיטה מתקפה משולבת בדירוג ובמקביל לתקיפת ההנהגה, וכמובן תוך כדי זה השמדת יכולת האבח והנבק, ובמיוחד השמדת כוחות משמר הרפובליקה, שאלה היו כוחות העילית העיראקים שאפשרו לסדאם חוסיין את עיקר הפיצוע של המהלכים שלו. מפקד המבצע מונה למפקד פיקוד המרכז האמריקאי. אצל האמריקאים זה פיקוד אחות, זאת אומרת זה צבא שלם שהמפקד שלו הוא רק נשיא ארצות הברית. ראש המטות המשולבים הוא רק מתאם להביא לו כוחות. המפקד שלו הוא נשיא ארצות הברית, והגנרל הזה היה הגנרל נורמן שוורצקופ. בשלב א' הייתה מערכה אווירית אסטרטגית שתוכננה ל6-9 ימים. שלב ב', השגת עליונות אווירית בזירת המבצעים של כווית, והייתה אמורה להתחיל בין הימים השביעי עד העשירי, במשך יומיים עד 4 ימים, ולהסתיים לא יאוחר מיום העין ועוד 13. שלב ג', הכנה אווירית וארטילרית של שדה הקרב, שאמורה להתחיל ביום העין פלוס 9, ועד ליום העין פלוס 14, במשך 6-8 ימים, כשבוע ימים. ושלב ד', המתקפה הקרקעית, שתחל לאחר ששלושת השלבים הקודמים יורידו את עוצמת הלחימה העיראקית ב-50%, הייתה אמורה להימשך 18 יום, מתוך 32 יום שהוארך שהמבצע הזה כולו, מתחילת ההתקפות האוויריות ועד סיום המתקפה הקרקעית, ייקח, יארך. האויב כמובן היה הצבא העיראקי שהתבצר במדבר הכוויתי וגם בגבול עיראק. הביצוע. בסך הכל הביצוע היה במשך 43 ימים, אל מול הערכה של 32 יום. 109,876 גיחות אוויריות, ממוצע של 2,555 גיחות חיל אוויר ליום. המערכה האווירית בעצמה ערכה 38 יום ולא שבועיים כפי שתוכנן מלכתחילה. המערכה הקרקעית ערכה 100 שעות, 4 ימים ולא 18 כפי שציפו. הכוחות העיראקים הושבו מכווית והמשטר הקודם הוחזר. אבל שלושת השלבים הראשונים לא שחקו את העוצמה העיראקית עד ל-50% כפי שהאמריקאים רצו. משמר הרפובליקה ברובו לא הושמד. משימת השמדת הנבק לא הושגה, היכולת אומנם נפגעה חלקית, ומשימת השמדת התקק לא הושגה כלל. זאת אומרת, לא פגעו באף משקר ובוודאי שלא השמיד אותו.
פה אתם רואים את המפה של המערכה הקרקעית, מין איגוף כזה לכיבוש כווית, איגוף שמאלי דרך המדבר. אני לא אכנס פה לנתוני השחיקה העיראקית, אני רק אומר שלאחר המלחמה, כאשר כוחות של האום באו, מצאו כל מיני פגזים ופצצות שהיו כבר ארוזות עם חומרי לחימה כימיים, ובהחלט הייתה יכולת כזו. המלחמה הופסקה למעשה כאשר הייתה הערכה שבאמת המטרות הושגו. זאת אומרת, למעלה מ-50% מהצבא העיראקי הושמדו, וגם ממשמר הרפובליקה, ולכן בעצם למעשה הורידו את סדאם חוסיין על הברכיים. הדבר הזה כמובן הסתבר כלא מדויק בלשון המעטה. זה היה סקירה קצרה על מנת שנזכר במה המדובר מהבחינה הבינלאומית, לא נכנסתי פה לצד הישראלי. המרצה הראשון שלנו הוא אלוף במילואים עמוס גלעד, שהיה אז ראש שדרת מרכז, אחראי על כל הנושא הזה של הערכה של אזור עיראק-איראן, ואנחנו ביקשנו ממנו היום לבוא ולדבר על מודיעין במלחמת המפרץ, על פי תפקידו דאז ותובנות מאוחרות שהוא הפיק בהמשך. עמוס, בבקשה. קודם כל, כל הפורום שיוצא לי להופיע, זה הפורום הכי מרגש, כי פה יושבים איתם אנשים שיצא לי ללמוד מהם או להיות תחת פיקודם או לקבל השראה מהם. כך שזה די מאתגר להיות פה. אני רוצה לדבר על מלחמת המפרץ מכל מיני היבטים שבדרך כלל לא מדברים, אבל יש להם גם משמעות אקטואלית היום. ראשית, זאב שיף, שאין דומה לו עד היום, הוא כתב במאמר מסכם על המלחמה הזאת מבחינת המודיעין הישראלי, שבעוד שב-73 היה מידע מדויק והערכה כושלת, אז במלחמת המפרץ הייתה הערכה מצוינת ומידע ירוד, ככה נקרא לזה בלשון עדינה, שמישהו השתמש בביטוי יותר חריף. פה אני חייב להסביר למה הוא התכוון. באמן הקימו גוף שתפקידו היה לטפל באיום העיראקי האיראני העולה. והיה לי הכבוד לעמוד בראשו. זה מה שנקרא זירת מרכז. וגם בירדן, כלומר צרפות ירדן, איראן ועיראק, אמרו זאת זירה אחת שמחייבת תשומת לב מודיעינית. אלא מה? לא שמו לזה שום יכולות איסופיות. המידע, הערכות המודיעין על עיראק, חוץ מהנושאים של נשק לא קונבנציונלי, אבל מה סדאם רוצה, למה הוא חותר, נאלצנו להתמודד עם צורך להעריך על פי הבנתנו את מה שהוא אמר, ללא מודיעין תומך מה הוא באמת רצה. ואז הייתה דילמה קשה. קודם כל, לגבי ההיגיון שלו, נדעת לדבר על העוצמה שלו ואיזה איום הוא יצא מולנו. סדאם חוסיין אמר, הוא נכנס לכווית, שאותה הוא חשיב כמחוז, כמו שנאמר פה לידי בני, אבל בעצם, זה השליט עם שיגעון גדלות, שאמר, אני יכול לבלוע את כווית. בני לא הזכיר פה, אבל היו לו שיחות מעניינות לסדאם עם שגרירת ארצות הברית, שאגב הותחה בעקבות מה שהיא עשתה אז. היא נתנה לו להבין שאוקיי, אולי זה עניין מוניציפלי שהוא יספח את המחוז, ואז היא יצאה לחופש. המוניציפלי זה הומור כזה שלי, אבל זה היה המשמעות של הדברים שהיא אמרה. זה לקח מאוד מאוד רציני שצערי חוזר על עצמו. אנשים בעמדות רגישות צריכים להיזהר מה הם אומרים, וגם להיות אחראים למה המשמעות של מה שהם אומרים. זה לא היה המצב אז. והוא הבין שהוא יכול להיכנס. מה זה הוא הבין? הרי כשהוא היה שואל את האנשים מסביבו, אני צודק? כל דבר התשובה היא כן. אבל אחר כך נשמע מה אתה אומר. בדרך כלל כך היו מתנהלים הדיונים אצלו. גם אנשים לא היו נכנסים אליו ואפילו עם הפנים היו צריכים ללכת אחורה. כל מיני גינונים מלכותיים של כיסאויות אבסולוטיות. ולכן, אם ככה הוא הבין משגרירת ארצות הברית, זו דוגמה, זה צריך ללמד בכל בית ספר איך נותנים משמעות לא נכונה לדברים. דבר שני, פה שוב היה המתח בין הערכות הגיוניות לבין הערכות של ההיגיון של הצד השני. ראש הממשלה רבין המנוח היה אומר תמיד,
אל תכפה את הגיונך לגיונו של האויב. זו אמירה ידועה. זה כל כך קלאסי, זה אגב חוזר על עצמו. אנחנו מנתחים את הצד השני לפי ההיגיון שלנו. מה לעשות? א', ההיגיון שלנו לא עולה באיכותו על ההיגיון של הצד השני, לפחות למבחן ההיסטוריה, וגם אם הוא עולה, לפחות המודיעין, תכליתו להיכנס לנעליים של היריב, לנסות להבין את ההיגיון שלו, כדי שזה יהיה הבסיס האמיתי להערכה, מה צריך לעשות באמת, להערכת מצב של קברניטים מרמטכ"ל ומעלה ברמה האסטרטגית, ולא לאו דווקא אם זה הגיוני או לא, במה דברים אמורים. הוא נכנס לכוויית. אם הוא היה לוקח את החלק הצפוני של כוויית, היו לו מאגרי נפט שהיו מעשירים את קופתו ומעצימים את יכולותיו. אני מזכיר לכם שבעולם הערבי, את הפלישה שלו לכוויית, עד שהוא לא השלים את כיבוש כל כוויית, אם הוא היה מסתפק רק בחלק הצפוני, היו מקבלים את זה. הערבים גילו פה עמדה די רכרוכית, ואני תכף מנתח את סדאם, כי זה מאוד חשוב בראייה אקטואלית. אבל ההיגיון שלו היה, הנה אני יכול, הנה האמריקאים לא מסתנגדים, הנה העולם הערבי מכיר בעוצמתי, היה לו שחרון כוח. ואז הוא אמר, אני נכנס. ואז הייתה שאלה רלוונטית לישראל. האם ארצות הברית, שאולי היו להם אשליות שהוא לא ישלים את כיבוש כוויית, אם היא תתקוף אותו, האם הוא יתקוף את ישראל? פה במרחק של שנים אני יכול להגיד לכם, מודיעין איכותי שהיה לנו בסיס לעבודה או להערכה האם הוא יתקוף או לא, לא היה לנו. לכן כתב זאב שיבט מה שהוא כתב. ואז נאלצנו לנתח את ההצהרות שלו ולהגיע למסקנות האם הן אמינות או לא. כאן זה מה שאני קורא במודיעין, יש אומנות ויש אומנות. האומנות זה טכני לדעת לתמצת ידיעות, והאומנות זה להכיר את הקברניט הזה. עשינו המון מהלכים כדי להכיר אותו, השתמשנו פסיכיאטרים, פסיכולוגים. אני זוכר שאפילו הלכתי פעם למקצועות הבריטי כדי להתרשם מהקיסרויות הבבלית והאשורית. כל ניסיון נואש כדי להבין איך הוא חושב. המסקנה שלנו הייתה, ואני אומר, עם תשתית איסופית כמעט אפסית חוץ מהצהרות שלו, וזה עורר ויכוח גדול בקהילה, אנחנו יצרנו מערכה נחרצת, שאם הוא מצהיר, כמו מנהיגים אחרים שזלזלו בהם, כמו סאדאת בשעתו, 73, ברגע שהוא מדבר, הוא מדבר אל ההיסטוריה, ולכן לא יכול להיות שהוא מקשקש סתם. ואם הוא מאיים שהיה והאמריקאים יתקפו אותו, הוא יתקוף אותנו, כדאי לקחת את הערכה הזאת ברצינות, ואפילו אמרנו בסבירות גבוהה, בערכה מודיעינית, הוא יתקוף אם יותקף על ידי ארצות הברית. כי אנחנו חלק מארצות הברית בריאתו. היה על זה ויכוח, הרבה אנשים התפרנסו מהתקפות ברוטליות על המודיעין שמחולל היסטריה, אבל בסוף אתה צריך לקבל את זה. לפחות לשיטתי, המודיעין לא צריך להיות משמעי כמו שיש כאלה שעושים כך. אני דוגל בערכות נוקבות גם אם זה סכנה למעריך. כי אם אתה הרי טועה, אז אחר כך גם משמיצים אותך. זה כמו שופטים, אתה צריך לתת על פי מיטב השיפוט את הערכה המיטבית על בסיס החומר שמונח לפניך. שוב אני חוזר, החומר המסווג שהיה מונח לפנינו לגבי כוונות סדאם היה 0-1 גדול. ולכן נאלצנו לתת הערכה כי זה רלוונטי לישראל. כלומר, אנחנו גם הערכנו שהוא הולך לכיבוש כל כוויית, אבל זה פחות מעניין נניח את הציבור פה. אבל התקפה על ישראל זה מעניין מאוד. ואכן הוא תקף את ישראל. תחילה, זה די ציני ככה מעולם המודיעין, הטיל הראשון זה הייתה התרעת שווא. גם כל כך הרבה ניפחו פה את המוח, את השכל שהמפקח ואנון על משטרת ישראל, טוב ואנון ראו, ואנון הוא ממשטרה. הוא הגיע לאתר הנפילה, וריח של אקזוז דימה לו את ההתראות שהוא קיבל יום ולילה מהמשטרה שבמקורה במודיעין, והוא גם דיווח שיש התקפה כימית על ישראל. בסוף לא היה טיל ולא היה התקפה כימית, ולאכזבתנו הוא לא ירה בהתחלה. זה רק אנשי מודיעין יכולים להגיע למחשבה מעוותת כזאת, כי אנחנו התחייבנו שהוא יראה, לא יכול להיות שהוא לא ישגר טילים. ואכן הוא יחזב אותנו, אבל חיש קל הוא אכן ירה. לגבי הערכה הטכנית של הטילים, פה הערכה הייתה די מדויקת, הרי טילי חוסיין, ויש בזה הטעיה לגבי טילים של היום, הטילי מה שנקרא חוסיין זה היה בעצם טילי סקאט ששיפרו את הטווח שלהם על חשבון הביצועים של הטיל בתעשייה הצבאית העיראקית. הלקח היום של הסורים, של החיזבאללה, כל אלה, הם משתמשים רק בנשק תקני. כלומר, הראש הקרבי מותאם בדיוק לטווח, בדיוק, הם לא מייצרים.
יש מקרים שמייצרו רקטות, אבל במקרה הזה באמת הראש הקרבי היה מופחד, וחלק מהטילים האלה היו, הם נראו כאילו ייצרו אותם בבתי מלאכה, בטול כרם של ברכב גנוב. אבל בסוף ירו טילים על ישראל, זה מה שנצרב בתודעה. וכן, זאת הייתה הערכה, אבל אני אומר לכם שעד היום בחלחלה, הלקח שלי שאני רוצה לחלוק אתכם פה זה הפורום, אל תזלזל לעולם ביריבים שיש פוטנציאל שיפגעו בך. ואנחנו סברנו אז מיטת מודיעין. זה דבר אחד. דבר שני, אני לא דתי בהשקפת העולם שלי, אבל הגעתי עם מסקנה שלפעמים הניסים צריכים להיות כלולים בתוכנית העבודה הרב-שנתית. כי זה יותר מדי חוזר על עצמו כפיצוי לזה שאתה לא מתכונן. באמת דברים אמורים. הרי כאן יושבים מיטב אנשים שיודעים, שזוכרים ומכירים שהעיראקים הגיעו עד לא רחוק מכאן. ושרוב האנשים לא זוכרים. עיראק הייתה לה תפיסה, אני לא מדבר על סדאם שפותח את שיניו ומצחצחים לו את השיניים. זה במהדורה הנלהגת שלו. אבל אני חייב לחלוק אתכם, מה הייתה הסכנה בסדאם חוסיין באותה עת? ושוב אמרתי שאנחנו לדעתי מודיעינית איסופית לא נערכנו כראוי מולו. סדאם חוסיין גילה תפיסה מאוד מעניינת. יש שלום עם מצרים? אני אאפשר חזית מזרחית שתהיה מורכבת מסוריה, אם אפשר ירדן, סעודיה, יהיה לי כוחות, היום כבר לא זוכרים את זה, אני לא יודע אם תרגלים את זה בכלל, כוחות משלוח, כל מיני מונחים ששייכים לעבר, ויהיה צבא גדול מאוד, צבא רגיל, ומה שבני הציג פה משמר רפובליקה. משמר רפובליקה זה אומנם כוח להגנת המשטר, שתמיד היה מצוין במיטב הנשק מול הצבא הרגיל, למשל, כל T-72 הלך למשמר רפובליקה. המשימה הסמויה של משמר רפובליקה הייתה להביס את הצבא הרגיל, היה ויהיה לו רעיון לתקוף את סדאם חוסיין, הוא גם היה פרנואיד גדול. אבל באמת, מבחינה צבאית, זה כוח איכותי שתפקידו גם היה להישלח לפה. אבל צבא רגיל זה לא מספיק. לכן, הוא הקים כוח עוצמה של נשק כימי אדירה, אדירה, ונשק ביולוגי, והדובדבן מבחינתו היה נשק גרעיני. סדאם חוסיין, בהיגיון הברוטלי שלו, הבין, וזה לא חדש, זה היה ב-81, שאם מדינה כמו עיראק תפתח נשק גרעיני, הרי ההשלכות לכך על ישראל יהיו עצומות. קודם כל, שוב, בניגוד להיגיון שלנו, יש כאלה שאומרים, לא האיראנים, לא העיראקים, אף אחד לא יעז להשתמש בנשק גרעיני. הדרך הבדוקה שאני מכיר, ש... אכן הערכה הזאת תצדק שלא יהיה להם נשק גרעיני ולא יכולו לממש את הכוונות. שאר הדברים האחרים, לפי דעתי, בכלל אינם נופלים בתחום היכולות של המודיעין להעריך בדיוק אלא אם כן יש לך מידע, כי זה היגיון שלהם. אבל נניח נעזוב את זה. ברגע שיש לו נשק גרעיני, וישראל נתפסת כבעלת עוצמה דמונית, זה הדימוי של ישראל, אז זה כמו מחלפות שמשון שנגזזות, אם לא יש נשק גרעיני. ואתה פתאום מתכווץ לגודל האמיתי שלך, ואין לך את הדימוי של יכולת פעולה מקיפה. ואני מדבר על דימוי, הדימוי פה לפעמים יותר חשוב מהתוכן באזור שלנו. אז באותו רגע נסללת הדרך פסיכולוגית להתמוטטות של מחסומי ההרתעה. ואז הדרך נסללת לחזית מזרחית. וזאת הייתה סכנה. עכשיו, מצרים, בעקבות מלחמת יום כיפורים, ההחלטה של סאדאת ללכת לשלום הייתה החלטה נועזת, היא נועזת במבחן ההיסטורי, איזה מבחן העתיד, אבל הוא מצרים הייתה נשארת מבודדת בשלום עם ישראל, שגם ככה זה שלום כך, שכל העולם הוא עם חזית מזרחית, בסוריה קראו לזה איזון אסטרטגי, כרגע אנחנו לא מדברים על סוריה. זאת אומרת, הייתה נוצרת פה מציאות ביטחונית קשה מאוד. ולכן, עיראק הייתה עוצמה בלתי רגילה, למרבה הצער, בתרגילים אגב, גם בתרגילים לא היה לזה מענה ראוי, למעט ביום האחרון של כל תרגיל, לפני שיוצאים מסיימים את התרגיל, תמיד היינו מנצחים לפי הוראת המנהלת. אבל היה פער בין תכני התרגילים לבין הניצחון ביום חמישי לפני יום שישי. בקיצור, זה היה איום כבד מאוד. זה דבר אחד. דבר שני, והוא כן אקטואלי, אני חייב כבר להקדים אותו לפני שאני ממשיך. הממלכה השמית של ירדן, האחרונה אני שומע קולות של אנשים שאומרים בואו נפרק את הממלכה השמית וניתן מענה לבעיה הפלסטינית, לסכסוך הישראלי-פלסטיני. כלומר, במקום ישראל תהיה להם מולדת חליפית
ברבת עמון. זאת אגב עיוורת, שחוץ מזה שמוסרית זה כפיות טובה כלפי הירדנים, אבל נגיד שבזה אנחנו לא מצטיינים, כן מצטיינים, זאת עיוורת אסטרטגית מהמעלה הראשונה, כי לעולם הפלסטינים לא יסתפקו בירדן. אין להם בעיה לקבל את ישראל עם עורף בירדן. אבל זה אני לא מדבר על זה כרגע, אני רוצה לדבר על הממלכה השמית. הממלכה השמית חוסכת לישראל מיליארדים, היא מאפשרת לצה"ל להתמקד בחזיתות אחרות, ולמעשה הגבול הביטחוני בינינו, המזרחי שלנו, הוא לא נהר ירדן היום, אלא הוא בין עיראק לירדן. כך היה גם ב-91, אלא מה? המלך הגיע אז למסקנה שפה יש נטייה בארץ להעדיף בנסיבות מסוימות את המולדת החליפית. מולדת חליפית זה שם קוד לחורבן הממלכה, וזה אחת הסיבות לדעתי שהוא הצטרף בשעתו לסדאם חוסיין. יש הרבה סיבות, בעיניי זו סיבה מרכזית. עכשיו, לי זה לפחות לקח צרוב עמוק בתודעה. אתם יודעים שהמלך, המנוח, בשעות הגרועות מבחינתנו, המפחידות של שיתוף הפעולה עם עיראק, הוא בעצם אפשר למטוסי מיראז' עיראקים, שהם זהים למטוסים ירדנים, צבועים בצבעי חיל האוויר הירדני, לצלם את הכור הגרעיני באתרים אסטרטגיים אחרים. ושוב, זו הוכחה בשבילי, ביטחון לאומי זה לא רק הפעלת צה"ל, אלא זה גם דיפלומטיה תומכת במניעת הפעלת הצבא כשלא צריך אותו, ואחד המרחבים שאפשר להפעיל את התבונה זה לשמור על הקשר ההדוק, או לפחות לשמור על, או לפחות לא לאיים על קיומה של הממלכה האשמית. ואני מרשה לעצמי לומר, באקטואליה של היום, אם היום היא תיפול ויעלו שם כוחות אחרים, כל המצב הביטחוני שלנו משתנה מהקצה לקצה. אומנם השקט ביהודה ושומרון מקורו ביעילות שירותי המודיעין לצה"ל, ויש לנו גם שיתוף פעולה ביטחוני עם הרשות הפלסטינית, אבל ירדן, התרומה שלה היא אדירה. וכך היה גם אז. עכשיו, פה התנהל ויכוח. מה עושים? האם מבססים את כושר ההרתעה על ידי התקפה של הטילים, שולחים את צה"ל, הדברים האלה התפרסמו, אבל אני רוצה להעיר אותם מהזווית האסטרטגית, או שמעדיפים את שלמות הממלכה. למה זה היה חשוב? כי אם היינו תוקפים את עיראק דרך ירדן, זה עניין של הערכה מודיעינית, הירדנים, לפחות להבנתנו אז, אני לא מדבר על הבנה מאוחרת, שהם יגיבו נגד ישראל. יגיבו נגד ישראל, זאת אומרת שהם יתקפו. הם יתקפו, אז לא תהיה הממלכה השמית. הייתה לנו הערכה מאוד מבוססת שירדן היא חיונית מבחינה ביטחונית, גם חשובה מבחינת שלום עתידי, מבחינת כל המעמד האסטרטגי של ישראל והביטחון הלאומי שלה, וזה הביא אותנו להצביע על הערכה שפשוט הממלכה לא תתקיים, וגם הביטחון שלנו ייפגע כמשתמע מהערכה הזאת. הדברים האלה הובאו להכרעה של ראש הממשלה דאז שמיר, ואגב הוא הכריע באופן חד משמעי על פי התמונה הזאת, שהוא מעדיף את קיומה של הממלכה השמית, וזאת הסיבה המרכזית, בנוסף לסיבות אחרות שקשורות, תכף נדבר על זה לאמריקאים ולבקשה שלהם לא להפריע להם, לא לתקוף. זה אחת ההחלטות היותר חשובות, שאולי לא זוכות לתהודה, אולי זה בניגוד מסוים לדימוי שלו, וזה בעיניי זו החלטה לא אובייקטיבית, כי אני אתאר לכם את זה מזווית מסוימת, אבל אני חושב גם בדיעבד שזאת אחת ההחלטות החשובות ביותר, שהעדיפו איפוק כדי לשמור ביטחון לאומי, ולא מענה מיידי לדרישה לביטחון לאומי, כלומר התקפה על עיראק. יש עד היום ויכוח על זה, עד היום אנשים מאוד חשובים טוענים שזה שלא הגבנו נגד סדאם חוסיין, זאת טעות חמורה כי פתחנו את התקדים להתקפה על ישראל. יש בזה עיוות היסטורי, כי ערפאת תקף אותנו מלבנון ב-81, הלכנו ממלחמת לבנון, בין שיצא פה או לא יצא להופיע גם פה בנושא מלחמת לבנון, זה נושא מרתק בפני עצמו, מה בדיוק ההישגים שם אני לא יודע, אבל מבחינה תקדימית זה כבר היה. אז זה שהתאפקנו וטילים נפלו בתל אביב זה דבר חמור, אבל אני חושב שהשיקול פה היה נכון. שיקול נוסף, הוא קשור, זה לא כך מודיעיני, אבל הוא קשור לכך שהאמריקאים ביקשו מאיתנו, אם אפשר, ברוב טובנו, שלא נפריע להם לעבוד. זה המחשה להרצאה.
ואכן, עולה ויורד, אולי אמת. בכל מקרה, להפסקת פרסומות. זה תרגיל מתוכנן מראש לצורך ההרצאה הזו. להתחרות עם הסירנה או להמתין בסבלנות להסתכלות. בארצות הברית זה מה שהם ביקשו, זה לא כל כך קשור למודיעין, אבל זה קשור להבנת התמונה הכוללת. לגבי ירדן חשוב לי להדגיש, כי אנשים רציניים פה דיברו לאחרונה על סילוקה של ירדן, אני מציע שהלקח שהיה אז הוא יישאר אותו דבר, אלא אם כן אנחנו באיזה מסלול אחר. לגבי סדאם חוסיין, אני רוצה להצביע על עוד היבט מודיעיני מעניין, שהוא לקח שצריך תמיד לשמש נר לרגלינו. הידע שלנו על העוצמה הצבאית האמיתית של כוחות הקרקע היה לקוי. גם של האמריקאים אגב. מדוע? כי בצבא הרגיל הפער בין תקן למצבה הגיע ל-50-60%. היה פשוט עריקות נוראיות. כל עוד שאתה ביחסי שלום, אתה יכול אולי להרשות לעצמך את זה, אבל לא יעלה על הדעת שבעתיד, למרות שכל דבר יכול לקרות, שמודיעין לא יודע בדיוק מהם היכולות של, של צבא שהוא עומד מולו. זה אחד הסיבות למה שבני ציין לגבי התקצרות משך הלחימה. הצבא האמיתי היה משמר הרפובליקה, שזה היו אנשים נאמנים, והצבא הגדול היה בחסר. לכן אני אומר למה התפתחתי בנושא של הניסים והנפלאות, כיוון שבסוף ההתמוטטות של עיראק מבחינה צבאית אז ב-91 על ידי מהלומה אמריקאית, ושימו לב להבדל במלחמת המפרץ הראשונה לשנייה. בראשונה דאגו לדיבוי בינלאומי, ומטרת המלחמה הייתה מוגבלת, כלומר לסלק אותם מכוויית, אולי להשפיל אותם, אבל לא להרוס את המשטר ולהתכנס להרפתקה ארוכה, וגם כנראה הביאו בחשבון את האיום האיראני. כי בסופו של דבר, סדאם חוסיין הוא לא סימפטי מבחינתנו, אבל הוא היה אויב מושבע של איראן. אם סדאם חוסיין קורס ונופל, אז יכול להיות שהאיראנים מתחזקים. ואני זוכר דיון לילי עם האמריקאים, 3 בבוקר, הם באו לשאול את ראש אמ"ן דאז, רב אלוף מאמנון שחק, האם לדעתו צריך לתקוף גם בתוך איראן, הוא סירב בהתחלה לענות להם, כלומר אני לא אתן לכם לצעות איך להפעיל את הכוח שלכם. בסוף הדיון היה, והאמריקאים מאוד התמקדו בכך, וזאת הייתה הנטייה שניצחה שם, אנחנו מעדיפים שיקולים כוללים של הפעלת הכוח לא על בסיס יכולותינו, אלא על בסיס מטרות מלחמה וראיית המאזן הכולל. והתוצאה הייתה שברגע שהם סולקו מכוויית, באותו רגע הם לא שקלו אפילו להיכנס לעיראק באמת ולהחליט. וזה מעורר הרבה מחשבות, כי בימים אלה, בסוף דצמבר, הצבא האמריקאי יעזוב את עיראק. ואז השאלה היא, במבט לאחור, האם איראן לא תתחזק כתוצאה מכך? אין לה אויב טבעי הערבים העיראקים, שהם אויב קשורה. עיראק היא לא איום צבאי היום, היא איום מסוכן, טרור, לחץ איראני, גבולות משותפים, אני יכול פה לסרטט מסכת שלמה של איומים, דבר אחד היא לא, היא לא צבא שתומך בחזית מזרחית, לפחות בטווח הנראה עין. אבל מה זה עיראק? בעיראק 60% הם שיעים, כל המרחב הדרומי זה יאפשר לאיראנים לחלחל. אגב, האיראנים כנראה הגיעו למסקנה שלא כדאי להם לכבוש דרום עיראק, מהסיבה פשוטה שהערבים, כולל העיראקים השיעים, לא הסכימו לכיבוש של פרסים, שבערבית זה כמעט כמו כללה. אבל בסופו של דבר צריך להתבונן פה לראייה כוללת, כי כל עוד שעיראק ואיראן נלחמו ביניהם בשנות ה-80, זו הייתה רווחה מאוד גדולה, אבל מרגע שהכוח הצבאי של עיראק הוחרב, גם במלחמת המפרץ השנייה היא השלימה מהלכים, אבל כאן אחת התוצאות עלולה להיות, בניגוד למה שהיה ב-91, שפשוט האיראנים מתחזקים באופן אוטומטי כתוצאה מכך שהיריב העיקש שלהם, הקשה, רב העוצמה קורס. וזה שוב דוגמה להפעלת שיקולים אסטרטגיים. פה אגב אני חייב להבהיר שבניגוד לכל מיני שמועות שמפיצים, ישראל לא יצאה לארצות הברית להיכנס לעיראק במלחמת המפרץ השנייה,
וישראל גם לא מתבקשה לייעץ, והודיעו לנו על המלחמה שלושה ימים לפני שהיא פרצה, מתוך חשש שאולי ישראל תותקף, ואז צריך להודיע לנו בעניין. עכשיו אני רוצה להגיד בהיבט מאוד רגיש שהיה שנוי במחלוקת קשה מאוד, יצרית מאוד, בנושא הפעלת נשק לא קונבנציונלי. זה מתחיל מכך, אני לא אשכח את זה לעולם, שבאחד השבתות, אחד הקצינים התורנים, לא הבכיר שברב סרן, אמר לי, כהן איש לה, תשמע, עם כל הכבוד לכם, שם הדרג הבכיר, אתם עושים טעות חמורה. אתם יודעים, אבל לפחות אחרי לכם יום כיפור, אבל גם לפני כן, החוכמה לא מסודרת, ההיררכיה לא מסודרת לפי ההיררכיה. כל אחד והמוח שלו. הוא אמר לי, אל תיעלם, אבל לפי דעתי כולכם עושים טעות. אמרתי לו, מדוע? הוא אומר, כי אתם לא מביאים בחשבון, בגלל שיש פה קולות דמגוגיים רבי עוצמה, את הנשק הכימי עם הכמויות האדירות שנמצא בידי סדאם חוסיין. לא משקרים את זה בכלל בהערכה. אני אמנם רב סרן, בתפקיד צנוע, אבל אני אמר לך, זה טעות חמורה. עכשיו, סדאם חוסיין נהג לתת לך את התחושה שאם הוא ידחק, זו הייתה הפרשנות שלנו, שהייתה גם שני המחלוקת עד היום, ידחק עם גבו אל הקיר, הוא עלול לבצע מהלכים הירואיים של התקפה הלא קונבנציונלית על ישראל. עכשיו תראו את הדילמה של המעריך המודיעיני. אני שוב אומר לכם שהכיסוי המודיעיני על עיראק, בהתייחס לחשיבותה, הוא פשוט היה ביחס הפוך. זה נכון שהקימו, כמו שאמרתם, את הגוף הערכתי, שאמור היה להתמקד באיום האיראני-עיראקי עולה, אבל לא שילמו בתשומות של יכולות איסוף בכלל. ואז מה אתה עושה בעצם? אם אתה נוקט הערכה, שאפשר להתעלם מזה, כי שוב, ככה טענו חלק מהאנשים, כי זה לא הגיוני שהוא יתקוף אותנו. למה זה לא הגיוני? ישראל תשלם לו במעלומה כזאת שהוא יירתע. אבל מי אמר שזה ההיגיון שלו? זה בן אדם שעבד לבד. אני מדגיש לכם, הוא היה יושב בישיבות לבד עם האנשים שלו, ואם הוא היה אומר כרגע, באמצע הלילה, כרגע אני רואה את השמש זורחת, אני רוצה שתצביעו על זה. מיד כולם היו מסכימים. אין שם, אף אחד לא יעז להגיד או בכלל משהו אחר. עכשיו, הוא אמר, ואנחנו ייחסנו אמינות לדברים שלו, שאם הוא יותקף באופן שיסכן את קיומו, אז הוא ינקוט במהלכים חריפים כאלה. ופה הערה של הקצין, לא שמתבססים על הערות של קצין, אבל זה היה מין קטליזטור, אני זוכר שכינסנו גם דיוני חברה, אני החלטתי לקחת ברצינות את הדברים שלו. שוב, הניסיון מצטבר מוכיח שאני תאזין לכל אחד, זה לא מה שאתה חייב לקבל לדעתו. עשינו דיוני בכירים, והגענו למסקנה שהמשקל שנתנו לנשק הכימי מבחינת יכולת, קודם כל מודיעין צריך להצליח יכולות, וגם לאפשרות שהשתמשו בזה היה נמוך מול מה שנדרש על פי תמונת המידע. דווקא לגבי המצאי של הנשק, התמונה הייתה לא רעה. לגבי הכוונות, כמו שאמרתי, המידע היה עלוב או אפסי. ואנחנו החלטנו בסופו של דבר להמליץ על כך שבהתחשב במה שהוא אמר, או בניתוח של הדברים שהוא אמר, הוא עלול בהחלט להשתמש בנשק הזה, אם הוא יאוים קיומית. אני רוצה להדגיש מה זה יאוים קיומית. לא אם הוא יסולק מכוויית, שיש שטח שהוא כבש, אלא אם הוא יאוים המשטר שלו. וההערכה הזאת הביאה לאחת ההחלטות להיערך לעניין הזה. שוב, אני שוב רוצה להגיד לכם, זה די מאמן. ההיערכות שלנו מול איומים כאלה, כפי שנחשפה אז, בוא נאמר, מעוררת השתאות, או פליאה, או תדהמה. אני אומר, כשאתה נערך מול איומים, אתה לא יכול להשקיע את כל המשאבים בכל התחומים, אבל זה בלתי אפשרי. אבל יש איזה קווי מינימום שאתה לא יכול לרדת מהם. והיה והאויב לא חושב כמוך. מה, יש לנו את כל החוכמה? לא בדיוק. ולכן, בסופו של דבר, זה היה נושא מאוד שנוי במחלוקת. היו לחצים שונים ומשונים. היה מאוד קשה אמוציונלית, אני מקווה שאני מצליח להעביר לכם, אם כן להעביר תחת את ההערכה הזאת או לא, אבל לפי מיטב שיפוטנו, זה מה שהיה צריך לעשות. זה לא עמד למבחן, כי האמריקאים החליטו, בדיעבד אני מעריך את החוכמה הזאת אפילו יותר, לא לסכן
לא להיכנס לעיראק, לא להסתכן בעימות ארוך עם סדאם חוסיין, ולהסתכן בהישג שנובע מכך שהוא תקף מדינה ערבית, כמו שבני אמר, איים על סעודיה, שכנראה זה היה נכון, לפחות לפי מודיעין איכותי, איכותי של האמריקאי, ובסופו של דבר הוא נסוג. אבל פה הייתה דילמה מאוד רצינית, זו דילמה שאם כל התחזיות הקודרות שיש פה לגבי איומים אסטרטגיים תתממשנה, והיה וזה לא יעצר ולא יתבלם, נניח תהיה למדינה מסוימת, איראן או מדינה אחרת שנסתר, נשק גרעיני, בסופו של דבר, בהינתן גם היום מה שאנחנו רואים בתקשורת וכו', יש לחץ סביבתי, זה מאוד מאוד, מאוד יהיה קשה למערכי מודיעין להעריך מתי, לדוגמה, נצטרך לתקוף בלבנון, פתאום יאיימו עליך האיראנים, יגידו יש לנו נשק כזה או אחר, ואז הערכות שאני מתאר היום שהן מסובכות היו אז, הן נראות כמשחק ילדים מול הערכות שיהיו. לכן זה נושא שחייבים להעמיק, לחקור אותו ולהפיק לקחים ממנו. אני רוצה להתייחס רגע לכווית. יש לנו תופעה שלא שמים לב עליה, אבל היא מאוד מטרידה, שאנחנו שקוראים לה בארצות הברית QME, Qualitative Military Edge. הכוונה היא זה שמירת היתרון האיכותי של ישראל. זה לא כך מעניין אנשים, כי בדרך כלל זה הזרמת נשק, ייצוא ביטחוני במונחים אמריקאים, שמיטב כלי הנשק במדינות ערב. אם אתה מסתכל על מודיעין, זה תמיד בנוי על שני נדבכים, מודיעין, יכולות וכוונות. והיכולות כל הזמן בקו עלייה, ותמיד אמרו, הכוונות הן ברמת אפס, כיוון שארצות הברית תדאג לכך שלא סעודיה ולא מע"מ ולא ירדן יתקפו את ישראל. דווקא היום, אגב, בעידן של התהפוכות במזרח התיכון זה חשוב. והנה יש לך את כווית, מדינה עתירת נשק, הותקפה על ידי עיראק. זה מעניין לזכור כל הזמן מה היא עשתה מול האיום העיראקי. ובכן, היה נסיך אחד שבגלל הטמפרטורה הגבוהה בחוץ, 45 מעלות, הוא החליט להתמודד עם אקדחו מול T-72 שדרס אותו, וזה האירוע האלים היחיד שמוכר לגבי ההתנגדות הכוויתית. זה מעורר מחשבות לגבי מה יעשו מדינות אחרות עם כלי הנשק, או מה יקרה אם כלי הנשק האלה יפלו בידי גורמים אחרים. זה הערת שוליים יחסית, אבל בעיניי צרובה עמוק בתודעה לגבי כל הערכת הקיומי, שזה נושא שלא זוכר לכותרות, אבל הוא נושא מאוד חשוב, בעיקר בחיבור היום בין התעצמות צבאית לבין תהפוכות, חלקם ברורות, חלקם חזויות וחלקם לא ידועות. ולא הזכרתי את מצרים וכו' במזרח התיכון, בעיניי זה לקח מר לגבי מה באמת היכולת ההתמודדות שלהם, לדוגמה היום עם האיום האיראני. יש לי כל מיני ספקות בעניין הזה. בכללו של דבר, אני מציין את זה כנס, יש פה כמה ניסים. למרות שאסור להסתמך על ניסים כתוכנית עבודה, אבל קראו לנו כמה ניסים. הנס הראשון זה שהאיום האיראקי הזה התרסק, וזה סלל את הדרך להתחזקות תפיסת השלום. היום למעשה אנחנו נמצאים במעין שלום, זאת אומרת, שלום רשמי עם המצרים, שלום רב ערך מבחינה ביטחונית עם הירדנים, גם המצרים שזה מנהיגים עדיין את העולם הערבי, וגם עם סעודיה, מדינות המפרץ, אין לנו הסכם שלום, אבל יש שם התמקדות יותר באיום האיראני ופחות בנו. בסך הכל, אם תקחו את את ההמלצות של בן גוריון, את המדיניות שלו בשעתו, שמסתמך על טורקיה ואיראן מול העולם הערבי, היום זה מצב הפוך. איראן היא אויבת מושבעת, וטורקיה היא גורם לא ידידותי, נקרא לכך, היא עוד לא אויב. לעומת זאת, אנחנו מסתמכים במידה רבה מאוד על קשרי השלום דה פקטו, על קשרי השלום הפורמליים, תלוי איזה מדינה נתדבר. זה לא היה קורה לולי ההתקפה האמריקאית המוצלחת ב-91 על עיראק. זאת השקפתי אז הייתה, זאת השקפתי גם היום. זה הנס אחד. הדבר השני שאני רואה אותו נס, כי היינו די קוראים להחלטה אחרת, נושא של ירדן. לו היינו מחריבים או פועלים דרך ירדן, אני חושב שהמצב שלנו היה שונה לחלוטין, אני רוצה להדגיש את זה. אף חוליית אל-קאידה, אף חוליית חיזבאללה, אף אחד לא יכול לחדור דרך ירדן, אני אומר אף אחד, אבל בעיקרון קשה מאוד לחדור, זה מחייב תבונה אלוהית להכיר בכך. אלה יחסים ביטחוניים בעלי ערך עצום, הירדנים עושים את זה בשביל עצמם, לא עושים את זה מולנו, למרות שכל שנה יש תחזית שהמשטר האשם יכול ליפול, בינתיים הוא קיים עשרות שנים. אני לא מציע לנו להתבסס על תקדימים אחרים, להחיש תהליכים שבהיגיון שלנו
נראים סבירים, אבל מול המציאות נראים מופרכים. וחשוב מאוד שבמקרה הזה גברה ידם של אלה שסברו שהממלכה שצריכה להתקיים, אבל אני רואה שעדיין הסיפור הזה הוא עדיין, לפחות בתודעה שלהם, הוא הולך ומחריף, ויכולים לראות את זה בהתבטאויות של המלך הנוכחי. לגבי גרעין עיראק, גם בדיעבד, אני חושב שהחיסול היכולת הגרעינית שלהם ב-81 הייתה אחת ההחלטות החשובות והנכונות בהיסטוריה שלנו. למעשה האמריקאים אולי פגעו באופן חלקי, כמו שאמר בני, ביכולות שלהם, אבל בנושא הגרעין הם החזירו אותם עוד פעם אחורה. כתוצאה מכך עיראק, לפחות לטווח הנראה לעין, שאני מצמיד את, עוד פעם, אני מעמיד את זה מול התפיסה של חזית מזרחית, של מרכזה כוחות משלוח עיראקים, על בסיסה מיכולת כימית, יכולת ביולוגית ויכולת גרעינית, האיום הזה, וזה חדשות טובות, כרגע לא קיימים, לפחות מהצד העיראקי, וייקח להם שנים עד שהם יתגברו על בעיות הפנים שלהם. בניגוד למלחמת המפרץ הראשונה, וזה אני רוצה להבליט לכם, העובדה שלא נכנסו לעיראק, כתוצאה מזה נשמר המאזן האימה בין עיראק לבין איראן, הוא לפחות שירת את התמונה האסטרטגית הכוללת גם מבחינתנו. במודיעינית יש לקחים רבים לגבי מה זה נקרא עדיפות נמוכה בציח, כלומר בסדר עדיפות, אסור להזניח אויבים בעלי פוטנציאל סכנה מתחת לקו אדום מסוים. זה קל להגיד, אני לא בטוח, זה לא חוזר על עצמו, אני לא רוצה להיכנס לגזרות קונקרטיות, אבל הגזרה הזאת בעיניי צריכה לשמש לקח מר, שאומנם הוא נפטר על ידי תורת הניסים, אבל ניסים לא יכולה לשמש בבסיס מוצק לתוכניות עבודה, ולכן בהחלט צריך לזכור את הלקח הזה, כאשר מתכננים את מסרטטים את האיומים העתידיים ומתווים את ההיערכות מולם. אלה הדברים שרציתי לחלוק אתכם בתמצית בזמן המועד שניתן לי, ואני אשמח להשיב לשאלות. כמה שאלות, כי אחר כך האלוף גלעד צריך לעזור אותנו. כן, דני. מילה אחת כמה על ההשתתפות של הכוחות המצרים והסעודים בקואליציה. איפה זה נבע כן, נכון. אני לא הזכרתי את זה כי זה לא היה משמעותי. המשמעות היחידה הייתה, כלומר, מה הסורים, מה הערבים הסורים החליטו להצטרף למלחמה כדי לתמוך? בואו נתחיל כך. קודם כל השליטים הערבים גילו סובלנות מדהימה לסדאם, זה עניין ציני. וזה גם כן לקח חשוב עד כמה אתה יכול לסמוך להבטחות כאלה. אבל בסוף, במסגרת הסולידריות הערבית, הם שלחו כוחות. הכוחות האלה קיבלו הוראה מפורשת. אל תעשו כלום, אבל תתנהלו בכבדות כך שבסוף תוכלו לקבל סיוע אמריקאי ותמיכה וכיוצא בזה. זה מין שיטת גביית כספים ולא תמורה ממשית. הדבר שהכי הרשים אותנו באותה העת, שמפקד הדיוויזיה הסורית פתאום אמר, וואו, זה מה שהאמריקאים יודעים לעשות עם נשק מדויק? איפה אנחנו? אנחנו 1,000 שנה לאחר מכן. והתחיל מסע של שיפור המודעות למשמעויות של נשק מדויק. זו הייתה הפעם הראשונה. זה לא התעצם עד כדי שינוי דרסטי, אבל היו כמה דברים שהם שיפרו על בסיס זה. זה בעצם הלקח המרכזי. בבקשה. מה בלי ומה עשו כוחות נגד מי פעל ומה עשו נגד המשגרים העיראקים שהיו במערב עיראק ושלחו טילים לישראל? שאלה מאוד חשובה. אבל התשובה תהיה אגב בהרצאה הבאה שתהיה על מה האמריקאים עשו. לא, לא, אני לא אתחרה בתשובות הבאות, אני רק רוצה להגיד לך מזווית מודיעינית. הרסו כל מיני צינורות, בטלוויזיה האמריקאית תראו צינורות השקיה או ביוב שתוארו כ... יש פה הרבה מאוד לקחים, טוב שאתה שואל את זה, אולי שכחתי לומר את זה. יש פה כישלון די גדול. גם אם היינו שולחים את צה"ל לשם, לפחות לפי שיפוטי הצנוע, אני חושב שלא היינו משיגים סיכול כזה, אלא היינו מסתבכים עם ירדן והיינו גם מסתבכים עם האחרים. האמריקאים הבטיחו לנו שהם יסכלו את השיגורים, הפעילו כוחות, הבריטים הפעילו את הכוחות המיוחדים המפורסמים שלהם, ואכן ב-CNN, שאז הצטיין בכיסוי העימות הזה,
ראית כל מיני צינורות גדולים נתקפים ומוצגים כמשגרים. סך הכל זה כישלון אחד גדול. זה ניצחון הפרימיטיביות. הם לקחו רטילים, שמו אותם בכל מיני אתרים, כל מיני צינורות, אתרים של טבע וכו' יצא בזה, ובסופו של דבר ירו, אני לא מכיר משגר אחד שנפגע. באמת. שאלה אחרונה, בבקשה. באופן טבעי כמובן, איננו נשואות תמיד וממוקדות על ארצות הברית. הייתי רוצה לשאול משהו על השותפה הביטחונית מספר 2 שלנו, על ההקשר הגרמני. אותו איום חלך שתיארת, ידועה לנו התרומה במרכאות של חברות ועסקים גרמניים לו. מה היה הידע בתחום הזה, בפעולה שלנו עם הגורמים הגרמניים? ואיזה השפעה הייתה לו על הערכת תגובתה המדינית של גרמניה, ראינו כאן הרי את שר החוץ הגרמני ליד חורבות הבניין שנפגע בטילים ברמת גן וכדומה. זהו, קודם כל הם יותר הצטיינו בפיצוי על הסיוע לעיראק, הצוללות הגרמניות הם, כמו רוב הדברים שהם עושים או עשו, הם מעולות ונתנו לנו את זה במחירי עלות, מחירי חבר. בזה הם הצטיינו. הסיוע לא היה רשמי של גרמניה, קודם כל עיראק, צריך להבין את זה. אבל הפיקוח שלהם על הייצוא הביטחוני, כמובן בציניות, היה מאוד ירוד. הם הכירו באחריות שלהם, שעוד פעם, מה זה אחריות? זה שוב לפוטנציאל פגיעה קשה בישראל. פיצו אותנו. בכל הקשור להבנה מדינית או דברים כאלה, אין להם שום שם. לא היה להם שם. אם לזה מה שהתכוונת. שיתוף פעולה מודיעיני, מטבע הדברים אני מעדיף לא לפרט, אבל כשותפים רשמיים הם תמיד שותפים רבי ערך. הסיוע הזה לעיראק היה חמור. אגב, היה חמור ממנו בזמנו של צרפת לכור הגרעיני העיראקי. אני זוכר, כולם יכולים לראות איך שיראק שהיה, איך הוא קיבל את סדאם, כאילו הוא אחד ממחוללי המהפכה הצרפתית במאה ה-18. יש פה הרבה סיפורים על הצביעות האירופית. לא היה להם משקל מדיני, היה להם באמת משקל בצוללות. תודה רבה.